הופה, שמע, עוד ריקוד כזה ויורד גשם, עכשיו. זה ריקוד איטיאני מה שאתה עושה כאן. כמו שאמרתי, המיאטה היא המכונית הקלאסית לביצועים האלה, גם בקטע הזה, חוויית דריפטינג, חוויית דריפטינג, וכמו שאומרים החבר'ה מהאלטרנטיבים, כאן, לתערוכה הזאת, לאוטומוטו, שני אנשים, במחיר של בן אדם אחד, שזה פשוט מצחיק. ממש לך. כן, לאן אתה מטפס? לא, תקשיב. כאילו, גם המפתחים של הריטלין לא ידעו שצריך תרופה במיוחד עבורך, אני יודע. שאנחנו רוצים להראות לכם את הביצועים שלה, אני רוצה להזמין אתכם, גם את כל אלה שנמצאים כאן מולי, אל תתעצלו, תעשו את ההקפה, לכו מסתכלים. אנחנו רואים את ויקטור, אלוף הארץ ברלי, מכונית מדהימה. ויקטור קנה לעצמו מתנה ככה לכבוד גיל 30 וכמה שנים, והחליט לצאת למסע חווייתי של נהיגה ברלי. אתם כל אחד מכם יכול גם כן להתנסות יחד איתו, יש לו איזה משקולת קטנה ככה נוסעת לידו ברכב, הוא בדרך כלל אוהב את זה לבד, אבל כל אחד מכם יכול לעשות, תראו את המדהים הזה! כפיים לויקטור! אין כאלה דברים בארץ, רק במיוחד בשבילכם, אבל כל אחד יכול לבוא להתנסות לבד. ויקטור, אתה תותח. גרסיאס, מוצ'ו גרסיאס. ועוד פעם, במיוחד בשבילכם. כל הכבוד, ויקטור. כפיים, כפיים, לא שומעים את הכפיים.